היי, כאן שרנו. היום אני רוצה לדבר איתכם על התפיסה שיש אנשים רעים שעושים לי דברים ואני קורבן, אנשים עשו לי. ואנחנו בתפיסה, נקרא לה פוסט-בודהיסטית, אנחנו אומרים, אף אחד לא עושה לך כלום. הבחירה שלך היא בחירה שלך, של המנגנון שלך. מה, אתם אומרים לי, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. בואו נסתכל. קודם כל, בדיוק ראיתי אתמול בפייסבוק מין תמונה כזאת של כלב עם שלט וכתוב All dogs are good dogs. אין כלבים רעים. זה נורא קל לאנשים לראות. אומרים, הכלב הזה הוא לא רע. הוא לקחו אותו, הכריחו אותו לעשות קרבות כלבים. עכשיו הוא גם פגוע, הוא גם היה לו ילדות קשה, הוא גם תוקפני בגלל שהוא מפחד, לכן הוא יכול למשוך אותך, אבל הוא לא כלב רע. אז זה יחסית לאנשים מאוד קל להבין. בטח אם זה כלב שלהם. אבל לגבי האנשים אנחנו לא כאלה, אנחנו לא סלחנים. לגבי כלבים וילדים אנחנו מאוד מבינים. לגבי האנשים מאוד קשה לנו, למה? כי אנחנו משליחים עליהם, הם עשו, הם רעים מיסודם. הם אפילו במערכות של בתי הכלא לא אומרים, הוא פושע, אלא הוא עשה מעשה פשע. כן? המעשים, הוא עשה מעשים רעים, אבל מיסודו אף אדם לא רע, אפשר לתקן אותו. לתקן, אולי זה לא המילה. אפשר לעזור לו. עכשיו, אנחנו לא מדברים עכשיו על איך לעזור לאנשים שעשו מעשים נפשעים, אלא מה שאנחנו אומרים זה איך לעזור לעצמנו. כשאנחנו אומרים, אף אחד לא עושה לי כלום, אנחנו מסתכלים על מה שקרוי בבודהיזם קרמה, אבל בואו נדבר פה בעברית, הדברים קשורים אחד בשני. זה, בסוף הסכין יש בן אדם שדקר. הכל הוא מערכת הילדות שהוא עבר ומה שהוא סבל. הקעש שלו, החוסר הערך העצמי שלו, זה לא הצדקה בשבילו, אבל מבחינתי, זה הצטרפות של תנאים שהביאו לתוצאה הסופית. לכן, אף אחד לא עושה לי כלום. ולכן, הגישה שלנו היא תמיד גישת הסירה הריקה. מה זה הסירה הריקה? זו הדוגמה שאני אוהב. אני שט בסירה עם חבר, בתנחל הירקון, פתאום מתנגשת בסירה. אם אנחנו מסתכלים, אתם אומרים שהסירה הריקה, אנחנו לא כועסים, על מי נכעס? אנחנו לא יכולים לחוץ גם לעיריית תל אביב וזה, אבל על מי נכעס? אבל אם יש נהג בסירה, ובעבור, איזה חוצפה, ואיזה לא אחראי, ישר אנחנו מאוד כועסים, מה ההבדל? אין באמת הבדל. למה אני כועס על נהג שחתך אותי? מה ההבדל? אני במחנך ישראל? לא, כי אני משליך. אני משליך את הסיפור שלי, את הסיפור שלי, את אבא שלי, את הילדות שלי. אני משליך סיפור על זה ומייצר תגובה שלי. אם זה סירה ריקה, אני לא מצליח להשליך את הסיפור על הכלב, יותר קשה לי להשליך את הסיפור. הכלב הרשע שעשה לי. באיזה שאני מבין שהכל הם דברים שהריגה אחת, שכל הדברים הם קשורים ועולים ביחד, אז אין לי את מי להאשים. זה לא קשור למי ההוא. הדברים קרו. דברים קורים לי, ולכן אני יכול ללמוד שלא לקחת אותם כל כך אישית. זה לא, אף אחד לא עשה לי משהו. זה קורה. כמו שנופל עליי אבן, כמו שנופל עליי עט, מישהו דפחף אותי, מישהו צעק עליי, מישהו קילל אותי או מישהו... זה הכל. אני יכול ללמוד, להבין שהקש שלי הוא מנגנון, אני יכול להסתכל עליו ולהבין שלא קרה פה כלום. אותה אישה שעקפה אותי בתור, היא לא מפלצת נוראית שאני צריך לתקוף אותה. לא, כי אני מרגיש קטן ומסכן, לא קטן ומסכן, אני ענק וגדול, אני יכול להגיד לה, לא גבירתי, תורי היה, אבל כל העצבים, הם לא קשורים לעניין, הם סרט שלי שעולה מהעבר. אין, אז זה חשוב מאוד להבין, שהכל הוא כמו הסירה הריקה, אף אחד לא עושה לי כלום. ואם אני מרגיש שעשו לי, אז אני צריך לבדוק, מה הסרט שלי שעלה, בואו נסתכל עליו, מה הסיפור, אם אני נעלב, הפעלתי מנגנון נעלבות. אני מרגיש קטן, אני מרגיש קורבן, אני מרגיש לא שווה. בואו נבדוק מה הסרט שלי שעליו, כשאני מסתכל עליו, כשאני מיינדפול לסרט שלי, הוא מתפוגג. סך הכל, הכל זה כמו סירה ריקה.